אנחנו פותחים את האירוע, אירוע שבוחן, התכנסות בעצם, שבוחנת את סיקור המחאה. אז אני מזמין את יזהר באר, מנכ"ל קשב, שיציג את המחקר על סיקור המחאה החברתית בעיתונות בישראל. אי אפשר בלי להגיד מילה אחת על המלחמה. לא בזה אנחנו דנים היום, אבל אולי בהערת שוליים או שתיים. אנחנו מוצאים במחקרים שלנו, אולי אני אגיד עוד מילה אחת לפני זה על קשב, עמותה ציבורית שעוסקת בעצם בבדיקה ביקורתית של הסיקור התקשורתי, במילים אחרות, מהו הסיפור שמספרת לנו התקשורת. אנחנו בודקים את בעיקר את נושאי הקונפליקט, ישראלי-פלסטיני, ישראלי-ערבי, אבל לא רק, גם ענייני מיעוטים, סיקור מיעוטים, מחאות, מחאה חברתית. ואנחנו בקונטקסט הזה, הנשיא הוא דוד גרוסמן, יושב ראש דני רובינשטיין, העיתונאי הוותיק, כל הצוות שלנו פה. אז הערת שוליים או שתיים על המלחמה שהסתיימה, הסיבוב האחרון שהסתיים. במחקרים שלנו אנחנו מוצאים ש, הייתי אומר, כמעט כל המלחמות והמבצעים הצבאיים שהיו ב-30 השנים האחרונות התחילו בהתלהבות גורפת של התקשורת והסתיימו בביקורת, עד ביקורת קשה. במובן הזה, והייתי מצמצם את זה למובן הזה, אנחנו יכולים למצוא איזשהו דמיון. עוד היבט שאני רוצה להזכיר זה כמובן התזמון. אנחנו תמיד, או לפני בחירות, או לפני מבצע צבאי, או אחרי, הדברים האלה משפיעים על כולנו, משפיעים גם על המחאה החברתית ועל הסיקור שלה. לענייננו, מה שאנחנו עשינו, בדקנו את סיקור המחאה בעיתונות היומית, ארבעת העיתונים, ידיעות אחרונות, הארץ, מעריב, ישראל היום. בדקנו בעיקר את קיץ 2012. אנחנו, כמו שתראו, הייתה לנו התייחסות גם למחאת קיץ 2011, אבל המחקר העמוק היה מחאת קיץ 2012. במובן הזה אנחנו סיקרנו את התקופה מה-1 במאי עד ה-14 במאי, וכשבתקופה הזאת אנחנו יודעים על שלושה אירועים מרכזיים, ההפגנה של 1 במאי, ההפגנה נגד הקמת ממשלת האחדות, ביטול הבחירות, והצהרות המחאה החברתית שהתקיימו בכמה מקומות בעולם במקביל. הצהרות האלה היו, כמו שחלקכם, רובכם, כולכם אולי יודעים, סביב מניפסט שהגדיר את האידיאולוגיה החברתית-כלכלית, ואולי אני אקרא אותה כדי לשים אותנו בפריימינג אחיד. המניפסט הזה אמר דבר כזה: אנו מוצאים עצמנו בעולם בו הצלחה עומדת בסתירה לערכים אנושיים מהותיים, כגון סולידריות ותמיכה הדדית. יתר על כן, כל מה שאינו מקדם תחרותיות, אנוכיות ותאוות בצע נתפס כמקולקל. אידיאולוגיה בלתי מוסרית זו מחוזקת על ידי המונופול של אמצעי התקשורת הגדולים, אותם אמצעים שמייצרים את הקונצנזוס הנדרש לשימור מערכת זו שנעדרת צדק, הוגנות וקיימות מתמשכת. זה הפריימינג הגדול של המחאה, ומכאן ואילך נראה איך סקרה אותה התקשורת. אני רוצה עוד להגיד כדבר הקדמה קצר, שהניתוח של הממצאים נעשה לפי מתודולוגיה שמחזיק בקשב, עם שימוש, שילוב של מתודה איכותנית, עם שימוש גם בנתונים כמותיים. אני אגיד, לא נעשה שיעור תקשורת עכשיו, אבל המשחק או המבחן הוא בין יסודות ההבלטה של החומרים ליסודות ההצנעה. כלומר, מה העורכים בכלי התקשורת בוחרים להבליט באמצעות הכלים השונים שיש להם,
מיקום ובולטות, איפה אנחנו שמים את הידיעה או הכותרת, ההתאמה בין הכותרת לטקסט, אם יש פערים, יש לנו בעיה מן הסתם, הרטוריקה של הכותרות, הבחירות המילוליות, השפה הוויזואלית ועוד. כל הדברים האלה אנחנו בודקים בכל המחקרים שלנו, גם בדקנו כאן. ובכן, מחאה חברתית זה לא דבר חדש, בעולם זה התקיים, מחאות גדולות. המחקר, בעצם המחקר המקיף, הגדול, נעשה סביב מחאות הסטודנטים בארצות הברית ובבריטניה, סביב ההתנגדות למלחמת וייטנאם. המחקר שלנו מאשש כמה מהטענות התיאורטיות לגבי מה קורה בכלל כשהתקשורת באה לסקר דבר כזה מורכב שנקרא מחאה חברתית. אנחנו רואים מניסיון העבר ואנחנו יודעים, כן, שהתקשורת הממוסדת היא משאב חיוני לשחקנים, למוחים, אבל כאן יש איזשהו פרדוקס שפוגע גם במחאה, כי התקשורת מעוניינת לסקר מחאות בעיקר בגלל מרכיב האקשן, כן? בגלל מרכיב האקשן, בגלל המרכיב הוויזואלי שלה. למחאה יש עניין, או לפעילי המחאה, יש עניין להעביר את המסרים, כלומר להעביר את זה לפסים של, נקרא לזה אקשן, פסים ויזואליים, אבל לפעילי המחאה קשה יותר להגיע לתקשורת, מאשר לשחקנים פוליטיים למשל, חברי כנסת, שרים, ראש ממשלה כמובן, ואז נוצר בעצם האירוניה הבסיסית הזאת, שמי שזקוק יותר לתקשורת, במקרה הזה, אני קורא לזה במרכאות אנשי השוליים, כן, של הפעילות החברתית, יותר מאשר לשחקנים החזקים, כן, הפוליטיקאים למשל, צריכים להשתמש בגימיקים כאילו בשביל להיכנס לתקשורת, והשימוש בגימיקים יכול לפגוע בסיקור של המחאה, בנראות של המחאה, כיוון שזה נתפס כלא רציני או ילדותי, וככה נוצר עקרון של אי שוויון מצטבר, שמי שזקוק במיוחד לתקשורת, קשה לו יותר להגיע לתקשורת מאשר השחקנים החזקים. ואנחנו מגיעים לממצאים, כמו שאמרתי בתחילה או רמזתי, אנחנו רואים ירידה דרמטית בסיקור בין מחאת קיץ 2011 למחאת קיץ 2012. עשרת הימים הראשונים של המחאה ב-2011 היה פרסום אדיר, 1877 ידיעות, זה האיסוף של מכון המחקר יפעת מצא, ונשאלת השאלה מה יכול להסביר את הירידה הזאת בהיקף הסיקור, וכאן אני רוצה, אין לי תשובות מוחלטות, אבל אני רוצה לקחת כמה דברים מפרדיגמת המחאה, מניסיון של ניתוח של מחאות קודמות בעולם, ושמראים שככה הולך, ככה זה מתקיים בסיקור מחאה, סיקור רחב מאוד בהתחלה וירידה ועיצוב של תמות ומסגורים שליליים בהמשך. ומה המאפיינים של סיקור כזה? טריוויאליזציה, זלזול במאפיינים של המפגינים, השפה שלהם, הלבוש, הגיל, הסגנון, המטרות שלהם, ילדים צפונים, אוכלי סושי, מעשני נרגילות וכדומה. קוטביות, ההצגה של המחאה כאלימה, כקיצונית, אנרכיסטים. סכסוכים פנימיים, הדגשת סכסוכים פנימיים, ההתמקדות במאבקים בין פעילי המחאה ומנהיגי המחאה, במקום במטרות שלה, ליף נגד שמולי, כל מה שאנחנו מכירים וכו'. שוליות, ההצגה שלה הצגת המחאה כשולית והיא לא מייצגת, היא לא רבת משתתפים, היא לא אפקטיבית וכדומה. מחאת רוטשילד, קומץ מפגינים, כל הדברים האלה זה במרכאות דברים שהופיעו בתקשורת. דגש על אירועי אי סדר, על האלימות של המוחים, כן, מפוצצי שמשות או שודדי בנקים או מחריבי בנקים.
הסתמכות על מקורות מוסדיים, זאת אומרת, משטרה למשל, דוברי משטרה, נתונים של המשטרה, לא נתונים או טענות של המוחים במקרים של אלימות, ושימוש סלקטיבי במחאה, כן, לכתוב פעילי מחאה או פעילי מחאה במרכאות, יש הבדל מאוד משמעותי מבחינת הצופה, מבחינת צרכני התקשורת. נתונים על הירידה, אתם זוכרים את הנתונים מקיץ 2011, כן, 1877 ידיעות, אנחנו מדברים על התקופה המקבילה כמעט, יולי 2011 לעומת יולי, מאי 2012, בסך הכל 94 ידיעות, מאוד חשוב לא רק הידיעות אלא איפה זה הופיע בכותרות, בכותרות החדשותיות שהן נתפסות כדיווח החשוב, כן, הופיע בסך הכל 26 פעמים. דיברנו על אירועי האי סדר, המסגור של המחאה כאלימה, כאירוע של אי סדר, כן? כשזה מגיע לממד הזה, אז אין מהות למחאה, אין סדר יום חברתי, מהותי, כן? מה שיש זה אלימות המפגינים, המוחים. אנחנו מרבים במחקרים שלנו להתייחס גם לשפה הויזואלית. כמו שאתם רואים, זה לא מקרי שהמוחים שוברים שמשות באדום. כן, הסיפור על העיבוד שליטה, מי שלא עושה את ההקשר המיידי, רק מהצבע, יכול לראות את המאמר דעה של יועז הנדל, שהוקפץ לעמוד הראשון, חצו קו אדום. כלומר, האדום, יש כאן התראת צבע אדום ברורה, וזה ממשיך. זאת אומרת, זה לא מקרי. האנרכיה, אם מישהו לא מבין מה קוראים, אז צובעים אותה באדום. ושוב, אם אנחנו חוזרים בתודעת הבדיקה שלנו, איך אנחנו יכולים לבוא בעצם להציג, כן, את כשליה של התקשורת, בין השאר על ידי זה שאנחנו מראים שיש סיפור מסוים שמובלט בכותרות וסיפור אחר שקיים בטקסט. או במילים אחרות, הכתבים מספרים איזשהו סיפור והעורכים, שהם אלה שיוצרים את המסגור, את הפריימינג, את הכותרות, מספרים סיפור שונה או חד צדדי. במקרה הזה הכותרת היא חד משמעית, אנרכיה, כלומר המפגינים משתוללים ברחובות, כמו שאומרת, הוא כתוב למעלה, ובטקסט אנחנו לומדים דברים נוספים או אחרים. אופר, אתה מוכן לקרוא אותה? אתמול כבר משנה אותנו, כי האלימות שהופעלה ביום שישי נגד הפעילים, עברה במדיניות מכוונת של הממשלה. יש כאן בבירור כוח גדול שקיבל הנחיה מלמעלה לא לאפשר מחאה בקיץ. טענה יושב-ראש האופוזיציה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ, שהצטרפו גם כלומר, שוב ושוב אנחנו מוצאים, תקרא גם את הצהוב פה. בתור מעשה חתמו חלק מהמפגינים את הרחובות הסמוכים לכיכר, ושישה מהם נעצרו בידי המשטרה. חלק מהם נעצרו בידי המשטרה. חבר הכנסת דב חנין אמר, אני מסתער לראות את האלימות של המשטרה. במדינה דמוקרטית יש זכות למחות, המחאות תמיד היו פוליטיות ויהיו פוליטיות, כי העם דורש את הלחמות. כלומר, אם אנחנו לא יודעים כלום על מה שקרה, ואנחנו קוראים רק את הטקסטים, אנחנו לומדים שהמשטרה הרביצה למפגינים, או לפחות הייתה זווית משמעותית של, של, של נרטיב כזה. מהכותרות אנחנו לומדים סיפור אחר, שהסיפור הוא אנרכיה, השתוללות, אלימות של המפגינים. כלומר, זה לא מחאה, זה כמעט התקפה על הדמוקרטיה. אנחנו רואים בעיקר בישראל היום, ואנחנו עוד נעמוד על העניין הזה, את הזלזול במטרות המחאה, שבעצם זה לא רק אלימות, זה בעצם יש לה אג'נדה אחת, אג'נדה פוליטית במובן של הפלת הממשלה, וזה מה שנמצא בכותרות. לא צריך לספר שמה שנמצא בכותרות הוא הכי חשוב. כמעט לא חשוב מה שכתוב בטקסט, מה שחשוב
מה שיש בכותרות, ככה גם מחקרי תקשורת מצביעים על כך שהקורא צופה בסופו של יום, גם אם הוא קרא את הטקסט, הוא יזכור את הכותרות בגלל האקספרסיביות שלה וכדומה. וזה ממשיך, הזלזול, הטריוויאליזציה, בכל הסיקור, בחזית הסיקור של ישראל היום. אופר, בבקשה, נקרא. אולי נראה כי עבור גורמים מסוימים הדמוקרטיה לא פועלת כמו שצריך, שיטת הטלת הפתקים מפספסת, שהעם מפשל. את הציבור כמה מצער אי אפשר להחליף, לכן הם יוצרים מסלולים עוקפי בחירות. כך למשל עשו ראשי המחאה החברתית בקיץ הקודם. בשם העם דרשו צדק חברתי, אולם בפועל התקלו כפוליטיקאים במסבל. כמעט כולם, מסתיו שפיר, תשמעו לי וחלה בילדי ימין, מחפשים עכשיו בית פוליטי לרוץ איתו בבחירות. אגב, אם הייתה מצוקה אמיתית, הייתה פורצת מיד, לא רק שנוח בחוץ הילדים בחופש הגדול, והסטודנטים סיימו את מבחני הצבא בכנסת. העובדה של ראשי המחאה מדברים כבר שנה על חידוש המהלך בקיץ, מעניקה הוכחה נוספת לאמיתות כוונותיה. וזה ממשיך, הקו הזה ממשיך וממשיך, וזה מה שעושה ישראל היום בגדול, טריוויאליזציה וזלזול במטרות המחאה, הצגתה כפוליטית, הפלת הממשלה, אבל לא רק ישראל היום, כמו שאנחנו רואים גם הארץ, מסיבות אחרות, מזלזל משלב מסוים במוחים ובמטרות המחאה כפי שהם מציגים אותה. העם דורש כל מיני דברים, מי שקורא את זה מבין שזה לא רציני, מפזרים את ההפגנה, גם כן זלזול בבחירות הרטוריות, המילוליות, מרוב מסרים לא רואים את המחאה. עוד מצאנו בסיקור את הצגת השוליות של המחאה, ששוב ישראל היום בולט בה. שימו לב ליכולת הבלתי מוגבלת כמעט של כלי תקשורת להשתמש בשפה הויזואלית. אחת האפשרויות זה הזהות האידיאולוגית של כלי התקשורת. אם אנחנו שוב חוזרים לישראל היום, ואנחנו מניחים שישראל היום תומך בממשלה ובראש הממשלה ולא אוהב את המחאה, מה יהיה בידיעות אחרונות? באותו יום, לגבי אותו אירוע, ההבדל בין הכותרת אלפים ברחובות לרק אלפים באו מדברת בעד עצמה. שימוש בתמונת קלוז אפ לעומת שימוש בתמונת לונג שוט גם מדברת בעד עצמה. באחת אנחנו רואים את הרחבה מלאה, בשנייה אנחנו רואים את הרחבה כמעט ריקה, וזה הסיפור בגדול. זה הקצוות, זה הקצוות של סיפור המחאה בשני עיתוני קצוות, במובן של הזהות האידיאולוגית, לפחות פה. כמובן יש אינטרסים כלכליים, ההנחה היא שככל שהאינטרסים הכלכליים מאותגרים יותר על ידי המחאה, אז הסיכוי שהסיקור יהיה שלילי הוא גדול יותר. מעריב עדיין בתשעה במאי עדיין מבשר, כן, על פעילות אינטנסיבית של המחאה החברתית. כמה ימים אחרי זה, ב-13 במאי, זה כבר אכזבה. אנחנו יודעים שגם מטענות שהשמיעו מנכ״ל ערוץ 10, יושב ראש ועדת הטלוויזיה ברשות השנייה, גיא מרוז מעריב, ערוץ 10, שרון גל מגיש לילה כלכלי בערוץ 10 ואחרים, אנחנו יודעים את ההשפעה של האינטרסים הכלכליים, ושמרגע מסוים למעשה קיבלו הכתבים הוראה להפסיק לסקר. הלחצים הכלכליים הצטרפו ללחצים פוליטיים. שוב, אני רק אתן הזכור שבסוף אוגוסט 2011 דיווחו עיתונאים מערוץ 1 שקיבלו שיחות משקת ראש הממשלה במערכת החדשות בערב הפגנת ה-300,000, זה 6 באוגוסט, להפסיק לדווח על מספר המפגינים בערים השונות. רעיון מתוכנן עם דפנה ליף בוטל לפי הטענה בהוראה מגבוה.
מנהל רשת ב', אז מוטי אמיר אמר שמיקו מירו, כן, מנהל כל ישראל, התחמק מלתת לו אישור לשדר שידור מיוחד על ההפגנות, על עצרת הענק בתל אביב, ואחרי זה קיבלו הוראה לבטל. אורלי ברלב נמצאת פה? היא תוכל לספר על עיתונאים שסיפרו לה על מפורש, על הוראות מפורשות שהם קיבלו להפסיק לסקר את המחאה החברתית. מה עם ההשפעות האפשריות על הסיקור? מסרים מורכבים, קודם כל, קשה להעביר בגלל שהמערכת התקשורתית מתקשה להעביר ולהנגיש לציבור הרחב מסרים מורכבים. זאת אומרת, ככל שהדרישות צרות יותר, הסיכוי להעביר אותם הוא רב יותר, וכאן יש את הדילמה של המחאה החברתית, פעילה המחאה החברתית, האם לצמצם את זה, לעשות את זה קל לעיכול, ואז באיזשהו מובן לרדד את מהות האידיאולוגית של המחאה, או לוותר על סיקור אינטנסיבי. ובואו נראה איך זה בא לידי ביטוי באופן שזה בו סוכר. אנחנו רואים פישוט של הרעיונות המחאה או טענות המוחים או מהות המחאה אני יכול להגיד לרכילות פוליטית, כן? מי רץ לאן, מי רץ נגד מי, מי רב עם מי, שמולי הולך לעבודה או ללפיד, דפני ליף נשארת, הולכת, עושה משהו, ובעצם איך הולך להיווצר פאזל הכיסאות המוזיקליים. אין בדיון כזה אין שום מקום לעיסוק במהות המחאה. עוד אמירה אחת על הארץ. הארץ, כמו שראינו דוגמיות, הארץ יוצא במובן מסוים נגד המחאה או מזלזל במחאה ובמוחים, בין השאר, או אולי אפילו בעיקר, בגלל שהוא דורש ולא מקבל את היותה פוליטית יותר וכזאת שמאמצת עמדות מדיניות יותר, בשאלת השטחים למשל. אופר, הפעם האחרונה אני מבקש לך אולי שתקרא. סיכום. הטענה התיאורטית ביחס לפרדיגמת המחאה המאופיינת בסיקור נרחב במיוחד של המחאה בתחילתה ועיצוב של תמות ומסגורים שליליים בהמשך מקבלת במחקר שלנו חיזוק. אני אקרא בקצרה תמצית של הסיכום כדי לא לבזבז את זמנכם. הפרשנים ומבקרי התקשורת ביחס לראשית המחאה בקיץ 2011 מעידים כי אכן זכתה לחשיפה רחבה ביותר, מוגזמת בעיני אחדים. כיוון שחשיפה תקשורתית רחבה מאפשרת לתנועות מחאה לצרף אנשים להפגנות או לפעילויות, לקבל אישור ציבורי לחשיבותה של התנועה, לשכנע פעילים בחשיבות המאבק ולמשוך את תשומת הלב של קהל אדיש, אין ספק כי עניין התקשורתי העצום שלא זכתה מחאה בראשיתה סייע לה להתרחב ולהתחזק. עם זאת, בהמשך ובעיקר לאחר הפגנת המיליון החלה ירידה בהיקף הסיקור. מצאנו כי בממוצע הוקדשו למחאה כ-1.3% מתוך 1,481 הכותרות שהופיעו בתקופת המחקר קיץ 2012 בעמודי החדשות של העיתונים. נושאי חברה ורווחה שמוסגרו באופן מנותק מהמחאה הופיעו בכ-7.7% נוספים מהכותרות. עם הירידה בסיקור החלו להופיע גם יותר ויותר מסגורים שליליים. בהקשר זה הופיעו ב-2011 מסגורים כמו טריוויאליזציה של המוחים, הצגת המחאה כקיצונית,
והדגשת סכסוכים פנימיים בין ראשיה. ב-2012 בלטו בעיקר מסגורים שהדגישו שוליות ואלימות. המחקר שלנו חושף הבדלים ניכרים בין העיתונים, כאשר ישראל היום והארץ מייצגים שני קצוות. ממצאים אלה עולים בקנה אחד עם הממצאים הסטטיסטיים של יפעת ב-2011, לפיו מספר הפריטים העיתונאיים שפורסמו בארץ ושהוקדשו למחאה היה כפול מזה של יתר העיתונים, ולעומת זאת הסיקור בישראל היום היה נמוך במיוחד. המשיכיות כזאת נמצאה גם במחאת הקיץ האחרון, שכמו ב-2011 חשף התייחסות שלילית ברורה של ישראל היום למחאה, והתייחסות חיובית יחסית, גם אם לא אוטומטית, של הארץ וידיעות אחרונות. מעריב ניסה להכיל את הדילמה, בעיקר באמצעות המסגור הפרסונלי, האלקטורלי של המחאה. בניגוד להיקף המצומצם יחסית של הסיקור ב-2012 ולשונות היחסית בין העיתונים, ב-24 ביוני 2012, אירועי האלימות, מה שראינו, הבנקים, המחאה זכתה לבולטות גבוהה, הזכור בעמודים הראשונים של כל העיתונים, שוב, מסגור שלילי, כן, אירועי אי סדר. ושוב, זה מאמת את הטענות מחקריות מסיקור של מחאות בעולם. כאן מתגלה המלכות של תנועות המחאה, האירועים האלימים הביאו לעלייה בסיקור המחאה, אולם האלימות תפסה את חלק הארי של הסיקור ולא השאירה מקום כלל לסיקור ממשי של המחאה ומטרותיה. בסיקור גם בלט הממד החזותי של האירועים והדגשת האקשן, כמו גם הסתמכות יתר על מקורות מוסדיים, בעיקר משטרתיים. מצב זה הביא למסגור כמעט זהה בכל העיתונים של המפגינים כאשמים באלימות, למרות, כמו שראינו, פרטי המידע הראו תמונה אחרת או מורכבת יותר. מסגור נוסף הציג את המפגינים כמטרד ציבורי שפוגע לכאורה בסדר התקין, חוסמי כבישים, שוברי חלונות ואפילו פורצי בנקים ופוטנציה שגורמים להרס ואנרכיה. המסגור מהסוג הזה מבליט את חשיבות העריכה העיתונאית, כפי שאנחנו טוענים כל הזמן בקשב. העובדה שיש בידי האורחים פרטי מידע סותרים ביחס לאירועי אלימות למשל, והם תורכים להדגיש את עמדת המשטרה בעיקר, או את עמדת הגורמים המוסדיים, היא מאוד בעייתית. אנחנו יכולים להציג, כמו שאנחנו עושים לפעמים, הצעות לעריכה אלטרנטיבית. אנחנו חושבים שהיה למשל הוגן סוג מסוים של סיקור שהיה אומר בכותרות, המוחים שתי נקודות, המשטרה הפעילה כלפינו אלימות, או גם להשתמש בסוג כזה של מסר שהיה מאזן את התמונה או עושה אותה ליותר מדויקת. ממצאי המחקר חושפים גם את הקושי של העיתונות הממוסדת לחשוב על מחאה מחוץ לגבולות המוכרים של המערכת הפוליטית מפלגתית. המסר של פעילי המחאה, לפיו הם מבקשים לקרוא תיגר על המערכת כולה ועל קווי היסוד שסביבה מבנויה, נדחה למעשה בידי כל העיתונים, גם אם זה היה באופנים שונים. ישראל היום וידיעות אחרונות זיהו לחלוטין בין המחאה לבין החלק השמאלי של המפה הפוליטית בישראל, כאשר ידיעות אחרונות ייחס לזה משמעות חיובית וישראל היום משמעות שלילית. המסר שהובלט בישראל היום היה כי הרפו למסרים של המחאה נועד לאחז עיניים, ובעצם הם רוצים להפיל את הממשלה, להפיל את ראש הממשלה. מעריב עשה רדוקציה של פעולה פוליטית למשחק כיסאות פרלמנטרי ולרחילות פוליטית. מעבר להתייחסות השטחית בנוגע לצד במערכת הפוליטית, אותו המחאה מייצגת או אמורה לייצג, מהות המהפכה, הערכים, העמדות שלה כמעט ולא נדונו על ידי אף אחד מהעיתונים. הארץ לעומת זאת טען כי המחאה מעורפלת ואינה פוליטית דייה ולכן חסרת משמעות. בניגוד לשאר העיתונים, הארץ, כמו שראינו, העביר מסר בנוגע לעמדות שהמחאה כן צריכה לאמץ, שהם יותר מאבק מדיני ומאבק על אופי הדמוקרטי של מדינת ישראל. הממצא הזה עולה בקנה אחד עם הטיעון שככל שטענות של תנועת מחאה חברתית מורכבות יותר ודרישתה לשינוי רדיקלית יותר, כך היא תזכה לסיקור שלילי יותר עקב הקשיים של המערכות התקשורתיות להנגיש את זה לקהל הרחב. ואני מסיים בהצגת הסיבות האפשריות לאופן סיקור כזה. כמובן שלא ניתן לספק הסבר ממצה חד משמעי אבסולוטי, אבל אפשר להציע
שתבניות השגרה של עבודת העיתונות, העיתונים, מערכות המדיה, אופי המחאה, אינטרסים כלכליים והאידיאולוגיים של העיתונים ושל השחקנים הפוליטיים האחרים, הביא לצורת סיקור כזאת. תבניות השגרה האלה של העיתונות התגלו בין היתר בקשר עם ההסתמכות העיקרית על מקורות מוסדיים. אנחנו מוצאים את זה אגב בכל התחומים, גם בקונפליקט הישראלי-פלסטיני. קודם כל מסתמכים דובר צה"ל, דובר המשטרה, מקורות ממשלתיים. והעדפת העיתונים להכניס את המחאה למשבצת מפלגתית פוליטית, במקום להתמודד ברצינות סביר מסר שהוא עוסק בשיח אזרחי חדש. ההשפעה של האינטרסים החיצוניים של העיתונים, הם לא ניתנים כמובן להוכחה, אבל לפחות לא באמצעות המחקר הזה, אבל אנחנו יכולים להניח שהממצאים על העמדות השליליות של ישראל היום, והעמדות והיחס החיובי יחסית של הארץ, הם עשויים לאשש את ההנחה שהזהות האידיאולוגית של כל אחד מהעיתונים השפיעה על אופן הסיקור שלהם. ואידך זיל גמור, אתם יכולים לקרוא את כל המחקר אצלנו באתר. אני מפנה את המתעניינים לעוד שני קישורים שתוכלו למצוא אצלנו באתר. איומים על חופש העיתונות בישראל, שעושה ריכוז על מצבה של העיתונות בישראל וסוגים שונים של איומים, אם זה מהכנסת באמצעות הצעות חוק, ואם זה בשטח, ואם זה לחצים עקיפים וישירים. וקישור נוסף שמנתח את המשבר הכלכלי בעיתונות הישראלית והשפעותיו על הסיקור, וכמובן את הדוח המלא שהוא כבר מופיע באתר. לסיום אני רוצה להודות לצוות הנהדר של קשב שנמצא פה, שבעבודת נמלים הפיק את הדוח הזה. אני רוצה להודות לדוקטור אגר להב, שהיא המפקחת האקדמית ושהיא שמה עלינו עין וממשיכה, לדוקטור אורן ליביו שליווה אותנו בהתנדבות בתחומי ההתמחות שלו, ואני רוצה להודות לקרן החדשה ולשתיל השותפים שלנו בפרויקט הזה, ואני רוצה להודות לכם, תודה רבה. אז לפאנל המרתק שלנו קוראים אילוף הסוררת, כיצד ההון והתקשורת חברו יחד לסתום לנו את הפה. אז הנה כבר יש את המסקנה גם, אבל נראה, ננסה גם לטלטל את המסקנה הזו, לפחות להבין האם באמת התקשורת אולפה או אילפה. ולצורך הדיון הזה אני מזמינה בבקשה את רונית צח, עיתונאית לשעבר ופעילה ברשתות חברתיות, את אורלי ברלב, פעילה במחאה מחדר המצב, שמחליפה את נינו אבסדזה, חברת הכנסת נינו אבסדזה שחולה. את טני גולדשטיין, לשעבר עורך מדור כלכלה בוויינט. ודוקטור הגר להב, חוקרת עיתונות, שערכה את המחקר המרתק אודותיו, שמעתם כרגע. אין ספק שהמחאה והתקשורת רקדו טנגו, שלא ברור מי דרך למי על הרגל ומי הוביל ומי הובל, אבל זה היה טנגו מורכב ויש שאומרים אפילו מסוכן, ויהיה מעניין לראות איך הוא נראה היה מנקודת מבטם של היושבים כאן, כל אחד מהזווית שלו. והייתי רוצה דווקא להתחיל איתך, טני גולדשטיין, שישב ככה בתוך לב המדור הכלכלי בוויינט, המאוד אינטרנטי והמאוד בולט, איך יחד עם זאת הממסדי. אתה יכול לתאר את הדינמיקה מראשיתה של המחאה? למרות שצריך להתחיל עוד לפני המחאה, איפה היינו? קודם כל אני רוצה להדגיש, אני לא מדבר דווקא על כלי תקשורת מסוים. כמו שאתם יודעים, יש אלפי כלי תקשורת מרכזיים בישראל, אתרי אינטרנט, טלוויזיה ועיתונים, ובכל מקרה אני מדבר על יותר מכלי תקשורת אחד. ועל דברים שקרו ביותר מכלי תקשורת אחד, כי במהלך התקופה
בתקופה הזאת פגשתי גם עיתונאים כלי תקשורת אחרים ושמעתי מהם סיפורים מאוד דומים לדברים שראיתי בעצמי. עכשיו, קודם כל, אני לא בטוח שהדיון הזה בכלל היה מתקיים ושהמותג מחאה חברתית בכלל היה נטמע בתודעה הציבורית הישראלית אם לא הייתה התגייסות, במלוא מובן המילה, של התקשורת ביוני ואוגוסט 2011, או אפילו יוני, כי זה התחיל ממחאת הקוטג', של רוב כלי התקשורת בישראל, או כל כלי התקשורת חוץ מישראל היום, לטובת המחאה ולקידום המחאה. עכשיו, פה אני לא צריך ספקולציות בשביל להבין למה, כי הדברים נאמרו במסדרונות של כלי התקשורת בצורה ברורה, ואף אחד לא ניסה להסתיר או להכחיש או לטשטש אותם. קודם כל, הרוב הגדול של העיתונאים, הרוב המוחלט של העיתונאים, תמכו במחאה. היה קשה אפילו להבדיל בין מי מסוכר ומי מסקר. אני חייב להגיד שהייתה גם איזושהי השתקה של קולות אחרים ושל שאלות אחרות, ושעיתונאים שהיו להם שאלות קשות וטובות וחשובות נגד המחאה, הקול שלהם לא נשמע ועשו להם אפילו איזשהו סוג של השתקה. דבר שני, מחאה מביאה רייטינג, מחאה היא דבר צבעוני, מחאה היא דבר בולט, הרייטינג של ויינט לא יכול לעלות, כי כבר רף מסוים שאי אפשר לעלות מעליו, אבל הרייטינג של המתחרים שלנו עלה, לכן היינו צריכים לתת פייט בחזרה ולהראות את זה כל הזמן בכותרות וכמה שיותר, ובתמונות צבעוניות וצהובות ויפות וטובות, מה שהפך את המחאה מעניין של כמה אלפי אנשים לעניין של כמה מאות אלפים, ולטעמי האישי טוב שכך. חוץ מזה, משהו שיותר קשה לי להוכיח, אבל הוא היה די ברור ובולט, הייתה מוטיבציה במסדרונות של חלק ממערכות התקשורת, מוטיבציה מוכתבת מלמעלה, לחזק את המחאה בגלל שמחאה זה נגד ביבי, וזה לא סוד שיש כמה כלי תקשורת במדינה שיש בהם חיבה להצלפות בבנימין נתניהו. כשהיה ברור ש... זה היה פוליטי פרסונלי. זה היה פוליטי פרסונלי. והיה ברור לכל הנוגעים בדבר שהמחאה היא לא רק נגד ביבי. והמילה טייקונים הייתה על שלטים, והשלטים האלה צונזרו מהרגע הראשון שהתחילו לסקר את המחאה. אני מדבר על צונזרו ממש, זאת אומרת, שלטים שהיו כתובים בהם שמות של טייקונים, לא הוכנסו מפאת כבודם בשביל לא להסתבך משפטית וכל מיני תירוצים כאלה ואחרים. תירוצים שחיפו על אינטרסים. מן הסתם, אני לא יודע, מן הסתם. הייתה גם הבלטה, שלדעתי היא מאוד חשובה, של מטרות המחאה, אבל ההבלטה הזאת הייתה מאוד מגמתית. אני יכול לספר על כלי תקשורת מסוים, של כתב כלכלי מסוים בכלי תקשורת הזה, אני לא אנקוב בשמות, היה את ביד את המסמך המלא של דרישות המוחים, או אחד מהמסמכים המלאים הרבים שיצאו של דרישות המוחים, באחת מגרסאותיו, והוא... חשב שהוא הראשון שמחזיק את המסמך הזה, הוא ידע שהוא הראשון שמחזיק את המסמך הזה. המסמך הזה פורסם בסופו של דבר השני לצערו של אותו כתב, בגלל ויכוח בין אותו כתב לבין אחד האורחים הבכירים בכלי התקשורת שבו הוא עבד באותה תקופה, על לטענתו של אחד האורחים הבכירים, הורדת המע"מ היא אחת מהמטרות המרכזיות של המחאה. טען אותו כתב שנכון שכמה פעילי מחאה לא מרכזיים, כמו מרב כהן מהמאהל הירושלמי, אכן אמרו בכל מיני הזדמנויות שצריך להוריד את המע"מ, אבל הדרישה הזאת לא נכנסה לרשימת הדרישות, בגלל שכל כלכלן וסוציולוג שישב בצוות שהכין את רשימת הדרישות המאוד רצינית הזאת, אמר שזה יהיה גול עצמי, שהורדות מע"מ לא עוזרות לצרכנים, אלא עוזרות לרשתות השיווק, לסוחרים, ושזה גם יבזבז משאבים, זאת אומרת, יגידו, אוקיי, נוריד את המע"מ, אז לא נעשה דברים אחרים, לא נוסיף תקציבים לדיור ציבורי, לדוגמה, ולכן הרעיון הזה נדחה על הסף, ברוב מוחץ של פעילי המחאה, ובעיקר של המוחות שלה. זה לא עזר לאותו כתב. פרופסור ספיבק, שבפירוש... למשל. אתה לקח ותדרך את העיתונאים כדי לוודא שידעו שזה לא העמדה הרשמית. נכון, למשל, לא רק הוא. בסופו של דבר זה לא עזר לאותו כתב, מכיוון שרשימת הדרישות הנכונה פורסמה בחתימתו של אותו כתב, אבל צנעה לחלוטין. במקומה הופיע בחתימתו של כתב אחר, שלא ראה את הרשימה הזאת מעולם, כתבה אחרת, שבה בראש רשימת הדרישות עמדה הורדת המע"מ. בכל מקרה, עד סוף אוגוסט 2011 הסיכון של המחאה היה מאוד מאוד מובלט וחיובי, מהסיבות שציינתי.
ואז קרו כמה דברים בספטמבר, דברים שאני יודע שהם קרו, זה לא ספקולציות, זה לא תיאוריות קונספירציה. קודם כל, הייתה הפגנה די מכוערת לטעמי, בחתונתה של ביתו של איזשהו טייקון, רונה דנקנר, שהיו שם כל המי ומי שקשורים לאליטת ההון, או ההון ושלטון, או הון שלטון ועיתון בישראל, הייתה בחתונה הזו. וכמה מפגינים שמו שלטים כדוגמת פינת האכלה לחזירים, ולמרות שזו פרובוקציה שטעמי הייתה צריכה לעורר כותרות ענק, אולי כותרות שליליות, אבל הייתה צריכה לעורר כותרות ענק בכלי התקשורת, דבר כזה לא קורה כל יום, זה לא סוכר בכלל, החתונה הזאת סוכרה, יכול להיות שאני טועה, אבל לי נדמה שהחתונה סוכרה רק בהארץ, והיה לה אימפקט מאוד חזק, בגלל שכמה אנשים מאוד נעלבו אישית, בצדק מבחינתם או בצורה שאפשר להבין, וממש לקחו את זה אישית וממש התחילה לחלחל במסדרונות כלי התקשורת נימה מאוד מאוד עוינת למחאה, וכמובן שהנימה הזאת הייתה מלמעלה. זה חלק קטן של מה שקרה. החלק הגדול, ודיברנו קודם על לאור, שמענו קודם אינטרסים מסחריים, הייתה שיחה שהתנהלה בין מנהל השיווק למנהל הפרסום, בהרבה כלי תקשורת, מול הרבה מפרסמים גדולים. אותם מפרסמים גדולים שהמחאה התחילה נגדם, אותם מפרסמים שגורמים ליוקר המחיה, חברות מזון, חברות תקשורת, כשהשיחה התנהלה בערך ככה. תשמעו, זה לא כל כך נעים עכשיו, בתקופה כזאת, שמפגינים נגדנו ושכועסים עלינו, שעכשיו אנחנו נפרסם, אנחנו מציעים שננמיך קצת את הפרופיל, בואו נדבר קצת על הורדת תקציבים, כשהסאבטקסט, בואו, אתם נכנסתם בנו, עכשיו אנחנו נכנס באימא שלכם, סליחה, ואנחנו נוריד, נחתוך את תקציבי הפרסום. תקציבי הפרסום, אני חושב שמעולם לא נחתכו בצורה כל כך חדה, כמו בספטמבר 2011. אז אולי הם עשו את אילוף הסוררת, אילפו את התקשורת שפתאום לא ישרה קו עם המיינסטרים שמשרת את הסדר הקיים? הם עשו את אילוף הסוררת, פתאום הופיעו מאמרים בעיתונות המיינסטרים, מאמרים שנראים כמו גול עצמי, על איך התקשורת דפקה את עצמה ויצרה משבר שגורם לפיתוריהם של אנשי תקשורת, וזה עוד לפני שפותר איש תקשורת אחד. ואכן, התקשורת הישראלית נכנסה למשבר מאוד קשה שממש מקשה על קיומה, שזה לא נגמר עד עכשיו. וההשלכה המיידית של המשבר הזה הייתה הקאה על חטא. זאת אומרת, אני זוכר שיחות תדרוך, כל מיני כלי תקשורת של עורכים יותר בכירים לעורכים פחות בכירים, על כך שלא, מחאה זה מצוין, אבל יפנו אותה לכיוונים הלא נכונים, כל החרמות האלה, חרם הבירה, חרם היוגורט, חרם הזה, חרם הזה, זה בסופו של דבר, ירים לעצמנו ברגל, קראתנו את הענף שאנחנו יושבים עליו, וחרם הקוטג' היה רק אחד מסדרה של חרמות על מוצרים, אבל הוא התרומם בגלל שהיה לו, הוא קיבל רוח גבית עצומה מכלי התקשורת, כשהאווירה בתקופת חרם הקוטג' הייתה, וואלה, בואו נראה להם איזה כוח יש לנו. עוד הייתה אווירה שכשהם הורידו את תנובה, הורידו את מחירי הקוטג' באיזה שתי אגורות, הייתה אופוריה במסדרונות של כלי התקשורת. וואלה, הראינו להם מי בעל הבית. זה התהפך מהר מאוד. לא התקשורת, האזרח, אם התקשורת הנאמן... לא ככה תפסו את זה. אם מישהו היה חושב על האזרח, אז לא היו נכנסים לאופוריה מהורדה של שתי אגורות וחצי מותנית בדפיקת הרפתנים והחקלאות. או אם היינו נאמנים לאזרח, אז המחאה לא הייתה נולדת בפייסבוק, אלא כבר בתקשורת הממסדית. אני לא בטוח. אין שום דבר רע בלתפוס טרמפ על מחאות שמתחילות בפייסבוק ולמנף אותן. אבל מחאות אחרות, שהתחילו בפייסבוק בקנה מידה יותר גדול, על כל מיני מוצרים, לא קיבלו תעודה תקשורתית. אחר כך, באמת, בהפגנה של אוקטובר, ההפגנה הזאת לא קיבלה פרסום מראש. ומה לעשות? שקומץ האנשים פה ידעו שהולכת להיות הפגנה באוקטובר, או מתי שהייתה אותה הפגנה שרק אלפים הגיעו אליה, רוב האנשים לא ידעו, כי זה פשוט לא פורסם בתקשורת הממסדית. במאי 2012 כבר הייתה דרמה יותר גדולה, כבר היו עורכים ראשיים של כלי תקשורת, שהסתובבו במסדרונות המערכת, בין אם פיזית ובין אם בסמסים וטלפונים, ובמשך ערב שלם, באותו מוצאי שבת, התעקשו שתמונות הבנק הנפרץ או הנשדד יהיו בכותרת הראשית. אגב, אם נשדדו כל כך הרבה בנקים, זה איפה כסף, אבל הייתה התעקשות גדולה שלא התמונה של המכות שחוטפת דפני ליף תיכנס, ולא התמונה של פינוי האנשים מהכביש תיכנס, אלא התמונה של אותו שוט בנק אלים,
ניפוץ זגוגיות אלימות נורא, וזה הכל הגיע במסרים חד משמעיים, זאת אומרת, לאורחים בכירים יש הרבה דרכים להטמיע מסרים, חלקן עקיפות יותר, עדינות יותר, חלקן אגרסיביות יותר. כאן המסר היה מאוד תקיף ואגרסיבי, לא וזהו. הסיקור יהיה כך וכך וזהו, ובאמת אפשר לראות את השינוי המדהים שהיה בין אוגוסט לספטמבר 2011 ובין הקיץ 2011 לקיץ 2012. איזה הדברים הם כל כך אמיצים וכל כך נועזים. לא, לא דיברתי על אף כלי תקשורת ספציפי. בסדר, בסדר, אנחנו לא ניתן לך לקפוץ מהצוק, לפחות לא לבד, מקסימום. אבל בכל זאת את הקונטקסט אולי כן הקצת אקדמי של מבט שמסתכל מהצד ומרחוק על יחסי הכוחות כאן, על הוקטורים שעובדים שלא בהכרח בטובתו של הציבור. בוודאי, דוקטור הגר לה. תראו, צריך, אני חושבת, כדי להבין את ההתרחשויות במחאה, גם בשנה הראשונה וגם בשנה השנייה, לזכור שאנחנו נמצאים, או שמקצוע העיתונות בישראל נמצא במצב רע. ולדבר הזה היו ויש השלכות על סיקור המחאה. אנחנו את המחאה התחילו לסקר עיתונאים שהמשכורות שלהם נמצאות בשחיקה מתמדת, שהם כבר לא מרגישים חלק מהאליטה, ובמובן הזה אני חושבת שההזדהות הראשונית עם העובדה שהמפגינים ואנחנו נמצאים פחות או יותר באותו מקום, יצרה באמת את החבירה המאוד גדולה של התקשורת לאירוע שאני רוצה להזכיר לכולם שהתחיל בפייסבוק. זאת אומרת, התקשורת הממסדית, אומנם, ואני מסכימה איתך, לקחה את הפייסבוק למקום אחר לגמרי, אבל העובדה שבתוך החברה הישראלית היו קיימים כאלה זרמים ענקיים של חוסר סביעות רצון, של רצון לשנות, זה דבר שהתקשורת הישראלית פספסה עד שהפייסבוק התחיל להחרים את הקוטג'. אני רוצה רגע להעיר על המינוח שלך פספסה. היא לא פספסה, אלא זה לא במקרה, היא ביטאה את ההתנתקות של התקשורת הממסדית מהציבור או מהנאמנות המוחלטת שלה לציבור, ואת העובדה שחלשתותו של העיתונאי אפשרה את היותה של העיתונות כפופה לאינטרסים זרים ואחרים. סבר פלוצקר כתב ב-2007 שאותה מחאה חברתית חריפה שראינו בתקופת האינתיפאדה סביב העוני קהה או קצה בגלל השיפור במצב החברתי. לא יודע באיזה מדינה הוא חי, לא יודע למה הוא כתב את הטקסט הזה, אולי זה קשור לעובדה שקדימה הייתה בשלטון באותה תקופה. בכל אופן, ראינו ב-2011 שזה לא בדיוק מה שקורה. הפריפריה בתוך המיינסטרים, אני לא יכולה לדלג על זה, אני חייבת לחדד את זה. מה שאני רוצה להגיד זה ברגע שהמחאה יצאה, ולא מהתקשורת הממסדית, זה מבחינתי יום הכיפורים של העיתונות הישראלית. זה הדגל האדום שהעיד על חולשתנו, ולא רק על החולשה שלנו, את יודעת מה? על החטא הגדול שלנו. אז שוב, אני חושבת שלפני שמכים על חטא, זה נורא מוזר לי שאני פתאום מוצאת את עצמי מגינה בפעם אחרת, מגינה על הדבר הזה. לפני שמכים על חטא, בואו נזכור איך עובד היום עיתונאי. הוא מרוויח מספר מועט מאוד של אלפי שקלים, הוא מכסה תחומים שבעבר היו מכוסים על ידי הרבה יותר עיתונאים, הוא נשחק במעמדו, ונכון, הוא מפחד. העיתונאי, הכתב מפחד מהעורך והעורך מפחד מהמול, ואנחנו יודעים את זה מול החולשה העיתונאית הכללית הזאת. ובהקשר הזה, כן, התקשורת
השתיקה אולי, אבל גם מבחינת היכולות שלה בשלב הזה, אני חושבת שבמובנים מסוימים היא לא יכולה, אין לנו יותר תחקירנים. אין לנו יותר אנשים, כתבים, שיכולים לצאת לשבוע, שבועיים, לשטח, לראות מה קורה שם, להרגיש, להביא משהו אחר. כתב אבל יש יכולת צד... להביא סיפור או מהזווית האישית בלבד, או את הזווית האישית עם הקונטקסט, לחבר בין המבנה לחוויית החיים האישית. וזה עניין של מחשבה, של חשיבה ותעוזה, ולא של אמצעים. וגם עניין של יכולת לצאת מהמערכת ולא רק לאסוף את כל האינפורמציה דרך הטלפון, מה שכמובן אומר מקורות מוסדיים, כי אתה לא יכול לעשות יותר. ובאמת יוצא לי נורא משונה שאני פתאום מסגרת פה על התקשורת המיינסטרים. בלי שאני נושכת לעצמי את היד שכותב. אם גם ככה אנחנו יוצאים למחאה, הצנזורה הפנימית. אם גם ככה אנחנו יוצאים למחאה במובן מסוים כדי לשפר את מצבנו, ואני חושבת שעיתונאים חשבו שהמחאה הזאת תשפר גם את מצבה, משום לשם עם כאזרחים. זוהי לא רק כאזרחים, אלא זוהי גם קבוצת ההתייחסות האזרחית שלהם. אלה שאינם טייפונים, אלה שלא נמצאים לא במאיון העליון ולא בעשירון העליון, ומתוך תחושת ההתייחסות הזאת הם באמת מאוד מאוד תמכו במחאה. חוץ מאשר הדפוס שאנחנו מכירים, שברגע שיש דרמה, אז כולם רצים לדרמה. כשאנחנו רואים מה קרה שנה אחרי זה, אנחנו באמת רואים, ומה קורה עכשיו בעיתון הארץ, בידיעות אחרונות כולל ויינט, במעריב כמובן, בערוץ 10, אנחנו בין היתר רואים פה סוג של דעיכה שקשורה למחאה. עכשיו, הדבר הנוסף שאנחנו רואים, שאני חושבת נוצר פה משמעותי, זה כיוון שזה המצב של התקשורת המיינסטרימית, אז אנחנו חוזרים למצב שבו המקומות החזקים ביותר שעובדים הם באינטרנט. אם אני מדברת על משמר הכנסת, אם אני מדברת על חדר המצב, על ג'ולי 13, שם נעשית כיום העבודה. זאת אומרת, התקשורת המיינסטרימית היא כל כך חלשה והיא כל כך מקובעת, שהעבודה נעשית במקום אחר, והדבר היחידי שאפשר, אני חושבת, לנסות לעשות הוא ליצור מצב שבו להגיע למקורות אלטרנטיביים יהיה לכתבים מיינסטרימים קל כמו להגיע למקורות מוסדיים, משום שלנוכח הקושי שלהם להגיע למקורות בכלל על רקע החולשה שלהם, אם נצליח לייצר להם מקורות... הקושי לא יגיע למקורות, הקושי הוא לדווח דיווחים שמטלטלים את הסדר הקיים שבו חפצים בעלי השליטה, אם הם ההון או השלטון. זה הקושי האמיתי. אני מסכימה איתך, אבל כאשר יש עיתונאי שיכול להיות מפוטר תוך שנייה, ותפקידו יחד עם תפקיד של עוד מישהו יתנו לבחור צעיר שזה אתה יצא מבית הספר לתקשורת, איפה שזה לא יהיה, ופה זה גם אינטרס שלי כי אני מלמדת עיתונות, אבל לא לזה כמובן אני מכוונת, הוא פוחד. וכשהוא פוחד, הוא עושה... אז תלמדי אותם לא לפחד ולשלם מחיר, כי כשאתה עיתונאי אתה צריך לדעת לשלם מחיר. והמחירים האלה, אני רואה אותם עכשיו בכל מיני צורות. אני רואה את מספר העיתונאים המצוינים שפונים אליי כרגע לספיר ומתחננים למשרה, כן, משרה זה 2,000 שקל, שלאף אחד לא יהיה כאן טעות, כי אין להם את זה. כי אין להם את זה. ולהיות עיתונאי גיבור היום בעולמנו זה כמעט באופן אוטומטי להיות עיתונאי מפוטר. זה נכון מאוד מאוד. הציבור הרחב עדיין חי בקונספציה של התקשורת העוינת, השמאלנית, הביקורתית מדי, המחפשת את הצרות. שם אנחנו נמצאים. ולא דיברנו גם על פירוק העבודה המאורגנת כמה שהחליש את מקומו של העיתונאי, אבל הניסיון להתחדש, אבל גם זה באמצעות חבירה
למוקד כוח, וגם, כמו הסתדרות, שזה בא בסתירה עם המקצוע עצמו. וגם זה מהותית, הוא היה חלק מדרישות המחאה, שהרי מי הרג את העבודה המאורגלת אם לא בדיוק הטייקונים והמפרסמים שהיום מסכנים או מזהירים את התקשורת לבל תחזור על החטא שהיא עשתה. ובמובן הזה, כן, התקשורת דיכאה את המחאה, אבל גם היה מי שדיכא את התקשורת לאורך שנים או את העיתונות, לא רק במחאה עצמה, עוד לפני המחאה ובעוצמות הרבה הרבה יותר גדולות אחרי המחאה. וכאן יש דבר שאנחנו צריכים לשים לב אליו, שיש מעגל סגור. עכשיו אני כן אומר שלדעתי, גם לנוכח כל המגבלות האלה, העובדה שהעיתונאים מכירים את כלי התקשורת באינטרנט, כן מטילה עליהם אחריות להשתמש במקום, בכלים האלה כמקור לא פחות מאשר אני יודעת מה דובר האוצר. אז לא רק אותם ולא באופן גורף ותוך ביקורתיות, אבל זה צריך להפוך להיות מקור לגיטימי, מרכזי, לעיתונאים שלי בישראל, ואת זה עוד אפשר לעשות. עכשיו אני רוצה להקריא משהו שמסביר למה הבעיה של עיתונאי זה לא מקורות המידע שלו, אלא היכולת לעשות משהו עם מה שהוא יודע, ונדמה לי שהמחאה במובן מסוים קראה את המסכות מעל הפסון והפסדה של התקשורת הממוסדת, וגילתה וחשפה את האמת, והאמת היא עד כמה אנחנו בעצם פועלים תחת וקטורים שאינם משרתים את הציבור, אם זה בעלי ההון, בעלי השליטה, ואם זה בעלי השלטון, שבעצם אם ההון אומרים שהוא השלטון, השלטון הוא ההון, אז בעצם זה אותו דבר. איך בעצם התקשורת הממוסדת עבדה בשירות של, של סדר מסוים ששרת קבוצה מסוימת, באופן כזה שאפילו חלק מהעיתונאים אפילו לא מבינים את הקונטקסט שבתוכו הם פועלים. ואני רוצה להקריא, לפנות אליך, אני צריך שאלה, אבל לפני זה אני רוצה להקריא לכם קטע מתוך המניפסט שחיברו פעילים חברתיים מרחבי העולם. זה לא רק בעיה ישראלית. אנו מוצאים עצמנו בעולם בו הצלחה עומדת בסתירה לערכים אנושיים מהותיים, כגון סולידריות ותמיכה הדדית. יתר על כן, כל מה שאינו מקדם תחרותיות, אנוכיות ותאוות בצע נתפס כמקולקל. אידיאולוגיה בלתי מוסרית זו מחוזקת על ידי המונופול של אמצעי התקשורת הגדולים, אותם אמצעים שמייצרים את הקונסנזוס הנדרש לשימוש מערכת זו שנעדרת צדק, הוגנות וקיימות מתמשכת. אז אני רוצה לשאול אותך רונית, בעצם עוד לפני המחאה, יכול להיות שהרייטינג היה רק תירוץ, והמון המון המון תירוצים סידרו בעצם את הכיסוי לעובדה אחת, שהתקשורת הממוסדת באשר היא שרתה אינטרסים זרים. כל התקשורת לא אמורה לחבק מחאה שיוצאת נגד הסדר הקיים ומדברת על איזה סוג של סוציאליזם או חלוקה אמורה? לדעתי לא, בגלל שהיא סותרת את זה. נכון שבהתחלה הסיקור היה נרחב. מכמה סיבות, דבר שהם גם דיברו עליהם פה, דבר שזה היה מרוצתוק הזה, אי אפשר היה להתעלם, תקשורת לא יכולה להתעלם מזה שכל הרחובות מרוצפים בצעירים, תוססים ורעותים יחסית. אז רגע, אז מה תפקידו של עיתונאי, אם הוא לא אמור... אני לא יודעת מה תפקידו של עיתונאי היום, אני כבר לא עיתונאית כמה שנים מסיבות... ערכית, במבחינה אידיאלית. אני עזבתי את שבעה ימים בגלל שרפי גינת פתאום נכנס להיות העורך הראשי, אני לא צריך מהזיקה שלו לעיתונות, וניר חפץ נהיה עורך של שבעה ימים, ניר חפץ שאחר כך נהיה דובר של נתניהו ואחר כך נדמה לי של איך קוראים לו, התאים הכי די נראה, תאיקור כמובן. אז הכל פה צולב ומשובש מלכתחילה. מאוד קשה להיות עיתונאי בסגנון שגדלנו בו, לפחות אני ואני בכל העיר, ואני יודעת שהרבה, שזה היה איזשהו בית ספר לעיתונות לוחמת, ואתה מאמין שאתה מהטובים, פתאום אתה לא מהטובים, פתאום אתה מזרים לך כל מיני תחקירים. אין לך כוח להתנגד. כן, אתה גם לא יכול להתנגד. נגד מי תתנגד? אלה אנשים שמשלמים לך את המשכורת. זה לא היה רק רוצטוק שמסקרים אותו. גם באמת, כמו שאמרו כאן, הייתה אמפתיה טבעית של עיתונאים, שהם בדיוק מהמקום הדפוק הזה שלהם, שהם מרוויחים משכורות
זהומות והרבה פרילנסים ועבדים, כמו כולם בשוק היום, ואולי אפילו יותר מזה. אז ברור שהייתה שם סימפתיה טבעית והיה רצון לסקר, אבל מלכתחילה אמרתי, רבותיי, תחשבו מי משלם את המשכורות כאן. הם אנשים ששולטים היום בתקשורת, וזה היה לדעתי צפוי לגמרי שזה צריך למצוא לזה אלטרנטיבות. אז נכון שאלטרנטיבות צריכות להתחזק, אבל חייבות להיות פה אלטרנטיבות תקשורתיות שהן נובעות מאנשים, וכדי להגיע באמת לכולם זה צריך ללכת הרבה יותר רחוק לפריפריה, וממש לחתור, להזדחל מתחת לתקשורת הממסדית, שהיא מבחינתי אויב גמור מהרגע הראשון, גם כשהיא חיבקה. כי אין לו שום אינטרס בעצם לטפח את הדבר הזה, אין לו שום אינטרס לתת את הדבר. היא לא מחויבת לאידאל, אלא לאינטרס של כוח ושליטה. בדיוק, וכשאני למשל בודקת... זה מה שאת אומרת. בדיוק. כשאני בודקת לאורך כל התקופה הזו את הפיד שלי, בפייסבוק אפילו, לעומת שהוא ניזון הרבה מאוד פעילים חברתיים, ואנשים, נגיד פעילי שמאל, לכל מיני אנשים בכלל מהקשת הפוליטית, לעומת הסיקור התקשורתי, הסיקור התקשורתי הוא לא פחות ממבוכח הרבה מאוד פעמים. אני כבר לא מדברת על מוטה ועל באמת כשהמשטרה אלימה בצורה בלתי רגילה, אז מדברים על הקומץ אנרכיסטי. אני זוכרת קטע, באמת הצגה מגוחכת של מתן חודרוב בקטע של הזכוכיות של הבנק, שפשוט עשה שם הצגה שהוא מקפץ כאילו מחוץ לבנק לתוך הבנק, ותראו מה קרה פה, כאילו השבירת הזכוכית הזו בין העמך לבין מוסדות ההון שלטון, לבין באמת מי שיושב שם בבנקים במגדל השן הזה, חס וחלילה פרצו את הזכוכית הזו וניסו לחדור פנימה, וממש עשה מזה הצגה שלמה, זה היה פשוט נלעג, זה פתטי. וזה בעדויות של סתיו ודפני על איך חנקו אותם, המשיכו לחנוק אותם כבר בתוך הניידת וישאירו להם סימנים כחולים, לזוכרת אותם באות לאולפן עם סימנים כחולים על הצבא, זה נעלם. נכון, וכל הדברים שדיברו פה באמת, קודם כל הפרסונליזציה של המחאה הזו, הדיבור על דפני ליף כבת כפר שמריהו ובאמת האספרסו והלא יודעת מה, נרגילות, הדברים האלה היו מטופשים לגמרי, כי כל המחאה הזו הייתה נורא מבוזרת כמעט מהרגע הראשון. ובאמת דיברה על הרבה מאוד מיזמים שאי אפשר היה לרדד אותם לאיזושהי מטרה אחת. היו המון דברים שאפילו גופים שאיכשהו בקושי היו קשורים. המשמר החברתי המדהים בעיניי, שזה אחד הפרויקטים ה... באמת, אין לי מילים לדבר הזה, זה בעיניי קדוש. כי זה ללכת ולעקוב אחרי אנשים שאנחנו משלמים להם משכורת, ואף אחד בעצם לא עושה את העבודה הזו היום. אף אחד לא עוקב אחריהם. או למשל באמת חדר מצב שסיקר את הכל בצורה שלך. כי מה, אף אחד לא חייב כי לעיתונאי אין טעם לעשות אותו, כי במילא זה לא ימצא. לא, כי הכל קוניונקטורות פוליטיות, הכל התעסקות במין מי הולך לבחירות עם מי ומי מצטרף לאו ומי ככה, ובכלל זה עסק במשהו אחר לגמרי, זה ספר הצעות חוק, זה ספר מי מגיע להצבעות, מי עובד בשבילנו, מי מגיע תמורת המשכורת שלו ליום עבודה בכנסת, וגילה לנו שהכנסת זה אחד ממקומות העבודה השוממים ביותר. זאת אומרת, אם באמת היום צריכים לתווח אותה ולהפיל איזשהו טיל פרנג'ר על הכנסת, לא היו מוצאים שם אף אחד, אולי דוב חנין. באמת, אגב, זה לא מה שאנחנו כותבים בכלל. מה? זה לא מה שאנחנו כותבים בכלל, אנחנו כותבים ממש נגד התפיסה הזאת, אומרת. נגד איזו תפיסה? שבכנסת לא עושים כלום. לא, זה נכון שבסופו של דבר... רגע, מה שאני רוצה... חלק מהעניין זה שבקשה מה שאני תרביץ להגיע. הפסקה דקה שנייה, נקודה. אם אני רגע גוזרת פה... אפשר להגיד כאן שירות לדברים שמונית אמרה, שלא נצאים פה בתחושה של מראה שחורה ו... רגע, לא, למה? זה דווקא טוב, כי אז נוכל לבוא עם מפפונים לשתי מים. אבל אני רגע רוצה לשאול אותך, יכול להיות שכל הסיפור המורכב הזה, המחריד לטעמי, אם אנחנו חפצי חיים, אם אנחנו רוצים לחיות בחברה דמוקרטית, יכול להיות שהכל נעוץ במבנה התקשורת, במבנה הבעלויות, במבנה השליטה? קודם כל, את אומרת, אנשים, התקשורת ראתה אלפי אנשים ממלאים את הרחובות. האמת היא שהתקשורת מילאה את הרחובות. האמת היא שלפני שהתקשורת הממסדית עלתה, כאילו התעוררה בבוקר וגילתה פתאום שיש מחאה חברתית בישראל, לא הייתה מחאה חברתית בתודעה של רוב הישראלים. מהרגע שחרם הקוטג' עלה לראשונה בפייסבוק, היו שם 90 ומשהו חותמים. ברגע שזה פורסם בגלובס, זה הגיע לאלף, וברגע שזה פורסם בוויינט זה הגיע למספרים של 5 ספרות. אז עכשיו, אני לא רוצה לצאת מפה
בתחושה שאותם מאות אלפי אנשים שהלכו להפגין בעידוד של כלי התקשורת בתקופה שבה זה כן קרה, עשו את זה סתם, כי אחרת באמת אפשר לא להפגין ולשבת בבית ולפקוד, אבל למחאה בתקופה שבה היא באמת הייתה על המפה, היו הישגים קונקרטיים, כמו זה שאחרי כמעט 30 שנה שהממשלה משתינה על חוק חינוך חינם, פתאום היא ממהרת ליישם אותו והוא יושם. אני כן מסכים איתך שהבעיה היא מבנית ועמוקה, אבל שוב, אם התשובה לתקשורת הממוסדת יהיה אתרים יפים, טובים, חשובים של אני והחבר'ה, של אנשים שמשדרים את החדשות האמיתיות אחד לשני, היא תישאר שם. בשביל לשנות את המצב צריך... אז מה אתה מציע? צריך... כי חומה סינית לא עובדת, כי האינטרסים חזקים מאיתנו, העיתונאים וגם... יש המון כסף בעולם וחלק ממנו צריך... יש המון המון כסף בעולם ולחלק ממנו יש מניעים פוליטיים שונים מזה של שלדון אדלסון. וצריך למצוא דרך שגם הכסף הזה ישפיע על התקשורת הישראלית. התקשורת לא יכולה להתקיים בלי המון כסף. אז זה יהיה המשחק בציגויות של אידיאולוגיות פוליטיות כאלה ואחרות? ככה התקשורת עבדה מהיום שהיא באה לעולם. כלי התקשורת הגדולים תמיד היו חלק מהמשחק הפוליטי, והם גם היום חלק מהמשחק הפוליטי, אבל הם חלק מסוים שמשרת אג'נדות מסוימות ומתעלם מהאג'נדות אחרות. סליחה שנייה. כן, תורך. אני רוצה... כי אני ראיתי שהמועקה היא רק בגרון שלנו, היא לא התגלצה לגרון שלך, אז אני לא מנסה להבין איך. כן, לא, מה שקיתי הבוקר. מה שקיתי הבוקר. אז אני אתחיל בזה שנאמר כאן ליד השולחן שהמחאה הייתה, המחאה עודנה. אני מתנצלת ככה להזכיר את הדבר הקטן והפעוט הזה, היא נראית אחרת, היא שונה, היא לא ברחובות, היא לא עם מאות אלפים והיא גם לא עם אלפים, ומדי פעם יש איזו הפגנונה שמתרובבת עם כמה מאות, אולי אלף איש, אבל המחאה היא לא קמה ונופלת על הפגנות, היא קמה ונופלת על עשייה, על בנייה אלטרנטיבית של מוסדות ומבנים חדשים והתרשתות וכוח שאנחנו הולכים וצוברים, והדבר הזה קורה... כל הספירת גולגלות, דרך אגב, שזה מה שעשו בתקשורת, כל הספירת גולגלות של כמה אנשים מגיעים להפגנה, זה ממש לא העניין. כן, זה ממש לא העניין, יש היום דברים חדשים שנבנים כאן, והמחאה היא איזשהו זרם תת-קרקעי שהתחיל, והוא גם לא התחיל אגב ביולי 2011, הוא התחיל עוד קודם, יש כאלה שאפילו יגידו שהוא התחיל בוודסטוק, בוודסטוק, ממש בפסטיבל וודסטוק קראו, לא סתם קראו למה שהיה רוטשילד וודסטוק לאווירה, כי גם משהו בשורשים האידיאולוגיים של החופש ושל החירות, זה בעצם גם המניפסט שאת הקראת עכשיו, גל, השורשים של החופש והחירות, זה מה שמלווה את כל הסיפור, לנוכח ההבנה שאנחנו באיזושהי תחושה של עבדות. אז אני מתחילה מזה שהמחאה פה. אני מחדר המצב, אני רוצה לספר איך התקשורת, בחדר המצב אנחנו הרבה פעמים בתקופת החורף, אחרי הקיץ, ניסינו להכניס סיפורים לתקשורת, אז בלי שהם יבואו אלינו, אנחנו באנו אליהם, שלחנו הודעות לעיתונות, התנסחנו, עשינו פעולת מחאה שהיא יכולה הייתה להיות באמת יופי של אייטם ברוב אמצעי התקשורת, לפי המשנה של הרייטינג. אנחנו עשינו אוקיופיי לוועידת ישראל לעסקים של הגלובס באמצע המלון של דיוויד אינטרקונטיננטל מול ברק וסטנלי פישר. אבל רייטינג הוא רק תירוץ. הרייטינג הוא רק תירוץ. והדבר הזה לא הצלחנו להכניס אותו. אני חושבת אולי הגלובס לא היה להם ברירה אלא לסקר את זה, וגם לקח להם 24 שעות להעלות את זה. זה קרה אצלהם לייב. ולקח להם זמן לסקר, להעלות את זה, ואמצעי התקשורת האחרים, כולל הארץ, שקיבל פה מחמאות יחסית בה, אף אחד לא קנה את זה. אני באופן אישי מכירה עיתונאים שקיבלו הוראות לא לסקר את המחאה. זה קיים ביותר מכלי תקשורת אחד, וזה קיים גם בתחום הטלוויזיה וגם בתחום העיתונות. הוראה מפורשת, אני, הסיפור של הפרסום הוא תירוץ. הוא תירוץ טוב, אני לא אומרת שהוא לא אמיתי. אני אגיד לכם מה הדבר דומה, זה כמו להאשים ילד מוכה שהתלונן על אבא שלו, ואחר כך להאשים אותו בזה שפרנסת המשפחה נפגעה כי אבא הלך לכלא. כן, בדיוק, זה אותו סיפור. עכשיו, התקשורת, יש כאן בדברים שאת מציגה איזושהי, את יודעת, השליחות של העיתונאי, כלב השמירה של הדמוקרטיה, כל הדברים הנורא יפים האלה, ואנחנו... אני פותחת שאני דוחזת בהם. לא, בדיוק, ואנחנו פה מסתכלים בפאנל ואנחנו מגחכים, כי הכל ציני, וכסף, אומר טניה, כסף מניע את העולם. אבל זה לא חייב להיות ככה, זאת אומרת, חלק מהמחאה שלנו
עכשיו, או מחאה, תסלחו לי, אני בענייני מהפכה, אני לא בענייני מחאה, לא בא לי לבכות לאף אחד, אני רוצה להפוך את העולם למשהו יותר שפוי. חלק מהמהפכה שלנו זה ליצור מבנים חדשים. יש למשל קואופרטיב של תקשורת, עיתון קואופרטיבי בגרמניה. המשכורות שפויות, העיתון הוא בבעלות גם העיתונאים, גם הקוראים, זה מודל אפשרי. שבנויים, אבל זה דורש חינוך של הציבור. זה דורש כל מיני דברים. אבל הציבור משלם על קפה בקוס, על קפה הפוך בקוס מנהלים 11 שקלים. הוא יוסיף מחצית השקל בשביל לקנות מידע בלתי תלוי. זה מאוד משנה בחינוך שאנחנו נעשה מלמטה. ומהבחינה הזאת, לא רוצה את הסיקור של התקשורת עכשיו. אני בכלל לא רוצה. אני רוצה לפגוש אנשים, אני רוצה לדבר איתם ככה. אני לא רוצה את התיווך של התקשורת, כי תראי מה קורה. כמו שטני סיפר, אני מצביעה עליו כאילו השם. כי תראי מה קורה כשהתקשורת מסקרת, חייבים לדחוף את התמונות של ניפוץ שמשות הבנקים. כי בכלל זה לא משנה שהפשעים האמיתיים שמתרחשים כאן זה שאנשים נזרקים מהבתים שלהם ולא הזכוכית המזוינת הזאת, סליחה. באמת, איפה סדרי העדיפויות של התקשורת, שליחת הציבור, הנאמנה, יש עיתונאים מעולים, יש עיתונאים שזה באמת בדמם. איפה הם מול הקשקוש של הזבוגית הזאת, מול הפשעים שבאמת קורים כאן? זה הרי לא שפוי. מזזים על השוליים כדי לתפקד באופן כדי לא להיות מפוטרים. לא, באופן שהולם, הם מפטרים את עצמם, אלא לתפקד בזירות יותר שוליות, כדי שזה יהלום את המפנוכו שלהם. כן, אבל עכשיו אני רוצה להביא, חוץ מהקואופרטיב, אני רוצה להביא עוד תקווה חדשה כאן לדיון שוב חצי. דיכאוני. מאז שהחל ארגון העיתונאים לפעול, ארגון העיתונאים הוקם בעקבות המחאה, זה הצלחה, כמו שהמשמר החברתי. אני לא רוצה לקלקל לך, בגלל שהייתי הרבה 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 לפני, יאיר טרצ'יצקי, בחור צעיר, ונמרץ לרב ריבק, כן, מאוד מאוד צעיר, חולמים על זה. כבר המון שנים ופועלים רבות, המחלוקת הייתה האם לעשות את זה דרך ההסתדרות או לא בהסתדרות, ושתיו חל פיצול בעיניי טרגי, זהו. כן, הנקודה היא שהסיפור של המחאה נתן לדבר הזה את הגב. אני גם דיברתי עם חלק מהאנשים, סיפרו לי ביום של ההפגנה הזאת, ישבנו ואמרנו, טוב, יאללה, ואז התחיל להתגלגל איזשהו מהלך. דברים תמיד יש להם, את יודעת, עוד לפני. הנקודה היא שמשיחות שלי עכשיו עם עיתונאים, אני שומעת שבמקומות שיש התארגנות ויש כבר 13 ועדים בכל התקשורת יש היום ועדים, העיתונאים התחילו פחות לפחד לעשות את העבודה שלהם. הם התחילו פחות לפחד, הם יותר אמיצים לעשות את העבודה שלהם, את המינימום הזה שהם אמורים לעשות, שזה להיות נאמנים לציבור, לדווח את מה שבאמת קורה, גם אם זה נוגד את האינטרסים של בעל ההון. זאת אומרת, העבודה המאורגנת כאן מחזירה איזשהו כוח לעיתונאי, וממה שאני שמע... זה כבוד לאתיקה, למושג האתיקה שנעלם מעסקים, מרפואה, מעולם העיתונות, נעלם בכלל, לטובת בדיוק כמו מניפסט הזה, לטובת... אבל זה בדיוק המקום של הציבור, התעורר מהציבור והתבע, התבע אתיקה, התבע את כלבי השמירה של הדמוקרטיה, לא התבע, אלא התבע שזאת תהיה הנוכחות של המוסדות האלה ושל הגורמים האלה. זאת אומרת שאת אומרת שהכוח שלנו כעיתונאים לפעול יהיה רק מתוך תמיכה של הציבור. אני חושבת שקודם כל הציבור צריך בכלל להבין שהוא הבוס של כל הסיפור הזה, לא רק של חברי הכנסת, גם של העיתונאים. הציבור עוד לא מבין את זה. הציבור חי לו במין איזושהי, גם הוא מין, הוא גם עבד, וגם הם מחליטים בשבילו, וגם העיתונאים מחליטים בשבילו. הציבור פשוט שחוק ועייף. הוא שחוק ועייף. זה לא סתם שמשה הוציאנו ממצרים, הוא לא היה בלבנים, הוא היה בארמון. מי שהיא מתית והלבנים לא יכולה לתרוש. נכון, אבל, מה שקורה עכשיו... מה? אבל מה שקורה עכשיו, מצד שני, יש כאן גל שהוא הרבה מעבר לקוטג', קוטג' הוא באמת סימפטום, והוא גם מעבר לדיור וליוקר מחיה. יש כאן גל עולמי, וזה אגב סיפור שהתקשורת מפספסת ובענק. מפספסת ובענק את המקום שיש פה מהפכה עולמית, תרבותית, יכתבו על זה ספרי היסטוריה, על השינוי שאנחנו נמצאים עכשיו, אולי רק בתחילתו. אבל מה שקורה היום, אף עיתון לא רואה, אף
כלי תקשורת לא מסקר, אף כלי תקשורת לא מתבונן על הקווים המחברים בין האביב והערבי ומה שקרה בספרד ומה שקורה באוקיפאי. ואם מישהו יסתכל על זה, הוא יגלה שזה אותה מסורים. אורלי, קוראים לזה קונטקסט. קונטקסט מאפשר לציבור ומניע לפעולה, ובדיוק לכן מפרקים את הקונטקסט ומתעסקים בסיפור הספציפי. ומספרים לנו שהוא פשוט דרמטי יותר, ודרמטי יותר זה נותן רייטינג, ורייטינג נותן, מאפשר את הקיום, את הפרנסה ואת הקיום הפיזי שלנו. זה כל התרגיל. ולכן, יש היום את אמצעי התקשורת האלטרנטיביים, שהם אמנם זה לאט לאט, רק שתדעו, הפאנל הזה משודר כרגע בשידור חי, דרך האינטרנט, אנשים דרך הטוויטר קיבלו את הקישור של זה, דרך הפייסבוק, גם בחדר המצב. כל הדבר הזה משודר עכשיו בשידור חי. כמה אנשים? לא יודעת כמה אנשים צופים. 100! 100? זה הכל. גברת, צריך להעביר את זה בשידור ישיר לערוץ 1, ערוץ 2, ערוץ 10. בסדר, זה גם יקרה. השידור הזה הוא מוקלט, אחרי זה עוד נכנסים וצופים בו. מה שאנחנו עושים בחדר המצב ומה שקורה ב-J14, זה עיתונאות אלטרנטיבית של המהפכה, זה ביטאון המהפכה לצורך העניין. ברור שזה התחלתי, ברור שזה ראשוני, ברור שזה עדיין מעגל של עשרות אלפים. הדוקטור ויקי שירן, זכרה לברכה, אמרה לי פעם, את יודעת, לעשות שינוי חברתי זה כמו לגרד טיח עם ציפורן קיר שלם. התמדה. שפו על האצבע שלך שלא מפסיקה לעבוד. רק תמונה מקוויים. נחישות והתמדה. יש לנו 10 דקות, רוצים שאלות? או שאנחנו ניתן אז תציבו סיכום. אני רק רוצה לומר משהו. בינתיים שאת אומרת, אני מעבירה. אני חושבת שאנחנו נמצאים פה במעגל קסמים די עצוב, במובן הזה שהעיתונות צריכה את הציבור כדי שיחזק אותה וייתן לה עוצמות, ומצד שני, היד השנייה, כן, היד הבידורית של התקשורת, מאכילה אותו בעיקר בדייט בחשיכה, ואלוהים יודע שאנחנו בחשיכה, כן? ובה בעת, אם העיתונות לא תיקח במובן מסוים את הסיפור לידיה, אז אנחנו נישאר בקרב המשוכנעים, ואנחנו עושים המון המון, ונדמה פתאום שיש המון רעש בפייסבוק וכולי, וסערה שלמה, ואז מתברר שזה אולי 1,000 איש במקרה הטוב שחתמו לייק, שעשו לייק, ואי אפשר, אי אפשר להיפטר. כל אחד חתרני זה לחדור לפריים. חלק לא מהציבור שאת חושבת שהוא יבוא להציג את התקשורת מעצמה או להכריח את התקשורת להיות מה שהיא צריכה להיות, חלק גדול מהציבור, אני חושש שהרוב יושב על הגדר, מה שארגון העיתונאים כרגע עושה זה בעיקר נלחם על פרנסתם הבסיסית של העיתונאים, מזל שהוא קיים, אחרת היו הרבה יותר עיתונאים מפוטרים, אבל ארגון העיתונאים, החזון שלו זה הדברים שאת אמרת, הוא לא עוסק בזה כרגע, הוא עוסק בלהציל את כלי התקשורת, כשמסביב, הזכרתי הרבה סגירות של מפעלים או מפעלים בסכנת סגירה. התחושה שלי תמיד הייתה שהציבור אמפתי, שהציבור רוצה שהמפעל לא יסגר, שהציבור דואג לעובדים. זה לא מה שקרה במעריב ובערוץ 10. יש שמחה על העד אדירה של הציבור, בגלל העובדה שחלק מהעיתונאים במעריב ובערוץ 10 מדי פעם עשו את העבודה שלהם. זאת אומרת, יש עוינות מאוד מאוד גדולה בחלקים של הציבור לכל הדברים האלה שאני מדברת עליהם. אז אני חושב שבלי התקשורת המיינסטרימית, הציבור יהיה עוד יותר רחוק מאיתנו ממה שהוא, והוא לא זה שיבוא ויכריח את התקשורת לסקר מחאה או למנף מחאה או בכלל לעסוק במחאה. לא רק זה, כדי שהציבור ידע שהוא צריך לדרוש את מה שאורלי אומרת, גם מהעיתונאים וגם מפוליטיקאים ובכלל, קודם כל הוא צריך, אני חושבת שיש שליטה טוטלית על התודעה שלו. אם זה במערכת החינוך שהיא מאוד, שהופכת להיות מאוד ימנית ומנחת שכול ומחבה. בדיוק, ומצד שני, ממש כל אמצעי התקשורת, אני רואה את הסיכום גם בארץ, אבל בוודאי שישראל היום, שהוא היום בכל בית, כולל בבית של ההורים שלי, אני הונחיתי בארוחת החג לא לפתוח את הפה שלי בעניינים פוליטיים, ממש ככה. אמא שלי אמרה לי שזה יחשב חצוף מצידי להתחיל להעלות את הנושאים האלה, כי יש באמת איזושהי אווירה בבית שאני קרצייה. ולא לדבר על זה, אני חושבת שזה, כל הציבור נגדם, כן.
צריך עכשיו לחלחל לתוך התודעה בדרכים אחרות, ואני חושבת שחלק מזה זה באמת להגיע לפריפריה ולבקש מהם להביא מידע, ושהדבר יהיה הרבה יותר מבוזר ממה שהיום, ולהוציא קצת את ההגמוניה מהתקשורת הממוסדת, כי ממנה לא תצמח ישועה. שאלות, שתיים יש. כן. טוב, אני רוצה רק להזכיר שתוסף לתקשורת בשפה העברית יש לפחות 12-15% של הציבור הישראלי שנזענים מתקשורת בשפה הרוסית, וכל מה ששמעתם כאן על התיקון הלא אובייקטיבי זה אפס וכלום יחסית לאותה התקפה בוטה, שלוחת רסק, פשטנית הפונה לאינסטינקטים השפירים הפשטניים של הציבור שאני מכוח תפקידי מסגרת לתקשורת בשפה הרוסית, אני מיכאל נציג ארגון מורשתנו. שלוש שנים עושה סיקור, ניטור, לא יודע, תקשוב של דברי הסתה וגזענות בתקשורת ובפרסם דוחות. אז תאמינו לי, זה היה גיהנום, שום גיהנום מה שקורה בתקשורת בשפה הרוסית. זה מה שרציתי לומר. אבל בסוף כולם מדברים ליברמן. זו הסיבה. זו הבעיה. הבעיה זה התקשורת. תשכנע רוסי אחד. הבעיה זו התקשורת. הצבעה לא נכונה זו תוצאה. אוקיי. יו, קשה לבחור. כן. תראה, אני מדבר ברמת המעקב. אורי אלדר. מהרבה מקומות, מפעיל חברתי. אני אומר דבר פשוט, טענתם שבעצם אין תקווה לתקשורת הממוסדת שהיא תהיה תקשורת אמיתית ועיתונות. לא, לא טענו, אמרנו שיש תקווה לשינוי. בוא נהרוס את המיינסטרים, אני לא צוחק. כי אותו הציבור עדיין יהיה זקוק לעיתונות. בוא נהרוס את המיינסטרים, לא ננסה לשנות את הטייקונים, את הטייקונים לא משנים. כמו שהם כל הזמן אמרו, בוא נהרוס את המיינסטרים. בדיוק, בוא נהרוס את המיינסטרים. ובוא ניקח את J14 ואת המגאפונים, מי שזוכר, ובוא נהפוך אותם לעיקרים. נו, אני לא צוחק. זה לא היחיד שאפשר לא, ברגע שאתה הורס את העיתונות המיינסטרים, אותם האנשים שטני טוען שעדיין מקשיבים או רואים בעיתונאים גורם עוין, יבינו פתאום שאין להם מידע. הם צריכים באיזשהו מקום לקבל את המידע. אז או שיגיעו לפייסבוק, או שיגיעו לעיתונות השוליים. לא, אני חושבת שזה עניין של חינוך, וזה חינוך אנטי דמוקרטי. הטינה לתקשורת היא בדיוק תוצאה של חינוך. אנטי-דמוקרטית. לא, אבל יש עוד משהו. אני חושבת שהציבור מרגיש גם שהרבה פעמים התקשורת לא רק עשתה את עבודתה, זאת אומרת, ביקרה ותחקירים חשובים וכו', אלא גם הרבה פעמים התקשורת שיקרה לו. כמו שפוליטיקאים משקרים. הפוליטיקאים, השקרים שלהם עוברים דרך התקשורת כל כך הרבה פעמים בלי שום מעצור, בלי שום פיתור, בלי שום... סליחה, סימן שאלה, כמעט רק כרגע. ואני חושבת שתרבות השקר הזאת דווקא בתקשורת, תשקורת, המילה הזאת, תשקורת מהשקרים, אני חושבת שיש כאן איזושהי מרידה בשקר, וזה לאו דווקא בגלל שעושים תחליט. בתרבות השקר. בתרבות השקר, כי אני חושבת שתקשורת מאוד מעריכה כשכל בוטק, לצורך העניין, סליחה, רפי גינת, שהוא הולך ובודק חומוסיות ומוצא שיש דברים שהם לא עושים לציבור. זה ברמה הצרכנית. אבל לא רק ברמה הצרכנית, הסיפור האידיאולוגי של הקונפליקט הפנימי בחברה הישראלית הוא סיפור מאוד... חומוסיות שלא מפרסמות טוב. מה? סתם בסוגריים, חומוסיות שלא מוכנות לפרסם בכל מיני מקומות. כן, כן, לא, אז אני אומרת, יש כאן איזשהו קונפליקט אידיאולוגי מובנה, זאת אומרת, הימין והשמאל זה גם משתקף בתקשורת, זאת אומרת, חלק גדול מהסלידה של הציבור כלפי התקשורת זה כי היא תופסת אותה כשמאלנית, ולכן נורא נורא שמחים לעידן של ערוץ 10, כי רביב דרוקר דפק תחקירים נגד ביבי, אז שמחים לעידן, אבל יש כאן איזשהו פספוס, כמו שאת מדברת, ברמה של החינוך, לתוך ההבנה שהציבור צריך להבין שיש להם דבר. אבל בואי תסתכלי רגע. כל מי שקורא תיגר זוכה לקמפיין של כפד ראשו, או חסל, ערוף את ראשו, תסתכלי על החד הוריות שמי חשב אי פעם שהתייחסו אליהן כאל פרזיטיות, כאל חמדניות, אל הנחים שישבו בקור בשלג הירושלמי שעשו להם דה-לגיטימציה. זאת אומרת, זו תבנית שחוזרת על עצמה, גם כלפי מובילי המחאה, האנרכיסטים, הקרימינליזציה שלהם וכולי. אז אני אומרת, זה מחלחל.
אבל זה דווקא בא מהשלטון, מההנהגה. יכול להיות שההנהגה היא הרוח הגבית לחיסול הביקורת. יכול להיות. זה בפירוש, התקשורת היא כלי שרת בידו של האום והשלטון, מעטים העיתונאים שקמים כנגד זה, מעטים העיתונאים שיש להם בכלל את היכולת, את המעמד, את הפרנסה, שיש להם את היכולת להתמודד עם זה, ולכן רק גם עיתונאות מאורגנת וציבור שבא ודורש תרבות של אמת, לא ימין או שמאל, תרבות של אמת. חינוך לדמוקרטיה מגני הילדים. זה חלק מחינוך ותרבות שלכם. אני אגיד דבר לא סימפטי, אני לא מצפה שהציבור יאהב את התקשורת. אני מצפה שהציבור יחזור לקלל ולסתום את התקשורת, כמו שהוא עשה בתקופה שבה אני ורונית עבדנו בכל העיר, שהיה העיתון הכי סנו בירושלים, והעיר הייתה מלאה פשקבילים נגדו, וכל כך סנו שבכל קיוסק ישב מישהו וקרא אותו, וככה נוצר דיאלוג. הציבור הוא לא אחראי, הוא לא זה שצריך לבוא ולעשות את השינויים. האחריות היא על כלי התקשורת והציבור בדרך כלל הוא לא מספיק בעניינים בשביל להעריך את זה או לפרגן או בטח שלא לדחוף לזה. אז זה המסע לשנות. את זה בדיוק אנחנו רוצים לשנות. שיתעורר מהציבור ויתבע לעצמו את החיים שהוא רוצה לארגן לעצמו. הוא רוצה חיים של אמת, יתעורר מה ויתבע אותם. אבל הציבור רוצה האח הגדול. לא יודעת, למה? אני לא סגורה, את יודעת, כשיש נרקומן שמקבל סמים, אז הוא כבר לא כל כך יודע, אבל יכול להיות שאם אנחנו נתחיל לתת לו עוד כל מיני דברים אחרים, כמו תה לואיזה, אנחנו נמצאים בתקופה שאין מחסור במידע. יש עודף במידע. את שאלת קודם על עוד חצי שקל בקפה למען עיתון אלטרנטיבי. הציבור לא מוכן לשלם את החצי שקל בקפה לטובת ניוז מאיזשהו סוג שהוא. הוא מקבל אותו חינם, ואם הוא לא מקבל אותו חינם, אז הוא לא קונה אותו. אז אני רוצה רגע להגיד משהו לציבור דרך המצלמה. סבתא שלי אמרה לי, בכל פעם שמישהו נותן לך משהו בחינם במתנה, תשאלי מה הוא קונה ממך. אז בכל פעם שישראל היום מושט לי, אני יודעת מה מבקשים לקנות ממני. ובואו נזכיר שבחינם היום מקבלים הרבה מאוד ידיעות אחרונות, הרבה מאוד מעריב, אפילו הארץ. כן, אנחנו מקבלים הרבה עיתונות בחינם, שלא לדבר על ויינט וכדומה, והטלוויזיות כמובן. זאת אומרת, לבוא ולהגיד לציבור, קחו עוד מידע ממקומות אחרים, זה בעייתי, כי לציבור יש כבר ככה כל כך הרבה מידע וחינם שזה קצת קשה. טוב, שאלה אחרונה, והלכנו. והלכנו עכשיו. אני כרמל מגיעס. הציבור הזה, כאילו, זה לא בדיוק שאלה, זה קצת יותר להגיד. הציבור הזה שמדברים עליו, הפריפריאלי, שאתם קוראים לו, אני קוראת לו המזרחי, הרוב במדינה הזאת, מבחינתו, ומהמקום שאני באה, מהפריפריה, מכאן שאני מגיעה, מבחינתו התקשורת היא לא רק שמאלנית, היא אשכנזית, מייצגת משהו מאוד מאוד מסוים. המחאה הזאת מבחינתו שכתבה משהו שכבר היה קיים, לא התחדש שום דבר. ציבור שנמצא במאבק ואוהלים היו הרבה לפני רוטשילד. אז אני חושבת, כאילו, מעלים בג'סי כהן, המון מעלים שהיו הרבה לפני. מעלים שלי, מעלים שלי. וכן, ואני חושבת שאם רוצים ורוצות להגיע לציבור הזה, הדרך היא לא לשכתב את הדברים הקיימים במדינת ישראל, המדינה שהוקמה, מדינה גזענית, וכשאני מדברת על הציבור המזרחי, אני מדברת גם על הציבור הערבי, על הציבור הרוסי, על הציבור האתיופי, על כל האוכלוסיות שמוגדרות כאן במדינה הזו. אני חושבת שהמחאה צריכה לדבר אליהם, ועליהם קצת, ואולי אז הם יוכלו להתחבר אליה, ולא על קוטג' סתם לצורך העניין שבבחינתם זה מותרות, ולא על, לא יודעת מה, חוק חינוך או whatever, כל הדברים האלה שהמחאה הזאת היא כאילו ניצחה, כי מבחינתם היא לא ניצחה. משפחות של דיור ציבורי עדיין מפונות מהדירות, הכל נשאר אותו דבר מבחינתם, ובגלל זה לא מדבר אליהם. שמע לי חברה מהשקלון, אנחנו לא אוכלים את המעדן של הביוקר, אבל אתם רואים את זה. זה בעצם תקשורתית, התקשורת עצמה לא סקרה את הצדדים האלה שנתורים את בימים.